שלום חברים, פה אני עושה לפי בקשה של חבר סוג של מנגל שיוכל להעביר עצים במרפסת, אולי זה איפה עניין שלו, או שהוא יוצא לקמפינג. ואני חתכתי חלק עליון של הדוד, עשיתי לו חריצים גדולים שיהיו נשמים לאוויר ובעירה יותר טובה. אני אסגור את כל הפתחים האלה, אעשה לו רגליים, ואני רוצה להכין לו פה גם הפתעה נוספת. מתלה לסיר של פויקה, של אלה האשכנזים, אתם יודעים, יש להם סירים מיוחדים. השם ישמור, אני לא הייתי נוגע בזה. אבל אין מה לעשות, אצלי הרמה אחרת. סיר צריך להיות עם, לא יודע מה, אבל בשר זה בשר, לא תערובת של כל מיני דברים. אני אמשיך. טוב, פה אני מתקדם. הרגליים כבר עשיתי, אפשר לשים להם פלסטיקים. אין לי כוונה לשייף בכלל, חבר'ה. יש עבודות, אני לא משייף, אין לי זמן לשטיות האלה. מי שמקבל את זה, מקבל את זה גם בלילות השלום, שישייף. ישייף, יצבע. זה עבודה פשוטה, זה פשוט גוזל לי הרבה זמן. פה אני עושה את הרשת. תשימו לב, המנגל הזה עם חריצים גדולים. למטה, אני תמיד ממליץ לשים חצץ כדי שהחום לא ייגע בתחתית. ממש זה ככה, אם אתם שמים יד בתחתית מלמטה, היא לא חמה בכלל. והחום עולה למעלה, ממש טוב. עכשיו פה, הרשת הזאת היא טרנסמיסיה. זה ברזל יותר חזק מהרגיל. קצת יותר יקר, נכון, אבל שווה את המאמץ. זה לא נרוסה, נרוסה בשמיים המחיר. אין טעם. ולאחסן אותה, רצוי אחרי שמסיימים, להבריש קצת שמן. ולחסן אותה במקום ללא לחות. זה נשמר לאורך זמן, אצלם נשמרות יופי. עכשיו, תשימו לב, אצלי זה תפוס כרגע עם כליבות, עם ג'אבקות. גם בצד ימין וגם בצד שמאל. גם פה זה קצת, אבל זה לא רציני. אבל פה, בעיקר כשמרתחים, אני מרתח עם האלקטרודות, אז מהחום, הרשת מקבלת בטן, אז כדי שהיא תתקרר במצב שלה, במצב אני מותח את זה ושם את הג'אבקות למטה. לוחצות כלפי מטה כל הזמן. טוב, פה אם תשימו לב, אני סיימתי עם המנגל הזה. זה מנגל נמוך, חלק העליון של דוד. סגרתי את הכל, אם תשימו לב פה, יש לי סטופרים לרשת, במידה והרשת נופלת בפנים, היא לא יכולה ליפול. ביחד עם זה יש גם סטופרים החוצה. סטופרים החוצה, הרשת לא יכולה לצאת הצידה. אני פה את הרשת, סיימתי. לא יכולה בכלל. בשום מקרה. לא הצידה, לא למטה. פשוט מאוד. ברזל טרנסמיסיה, ולמטה גם פלסטיקים שחורים, שלא יעשה חריצים בדברים, אפשר על הבלטות. אנשים רוצים את זה לשים במרפסת. אז חברי היקר, אם ראית את הסרטון, הדבר הזה מוכן בשבילך, בוא וכחיו, רק תצליח. כל טוב לכולם.